אייזנדורף. גלבוע 4-3, לחץ על כל המגרש, תומסון חוטף את זה בעזרת פלויד, מגיע ארצי כטריילר, לא מצליח לעשות את זה, אבל פלויד דחת כן, והלחץ נמשך מיד אחרי סל. ארצי לפלויד, עכשיו תומסון. תומסון נותן את זה לפלויד, והנה דנק ראשון של ג'אי ופלויד. אני הנחש, לא האחרון. תומסון. ארצי, פנימה לפלויד, אף אחד לא יכול לעצור אותו במקום הזה, ג'י-היי ופלויד, קזינס, פאקס יוצא גבוה, צריך לחזור, הוא מגיע לפלויד, החזרה הייתה מאוחרת מדי, וכמו בצד של גלבוע, בני, יקפיץ את זה לפלויד, עם הטיפ, ויש גם עבירה, תראו את הפיק אנד רול, אין עזרה, פלויד, מרחף למעלה, ויש את מי שימצא אותו, במקרה הזה זה גיל בני, עם האסיסט השלישי שלו. אייזנדורף בשנייה האחרונה מחטיא, עכשיו תומסון יוצא עם זה קדימה, פלויד מצטרף אליו, מאחורי הגב, הנה פלויד מסיים עם אדם, מתפרצת מושלמת של גלבוע גליל. 21-6, זה לא עוזר בכלל עד כה. בלקשיר מקפיץ לפלויד! מחזיר טובה, כן, בלקשיר וג'אי ופלויד עם ההיילייט היומי שלו. ואחר מכן בלקשיר מחזיר לפלויד לאליופ קל, שוב מתחיל בקזינס עם האנדוף, אף אחד לא בא לעזור, שמונה שניות ראשון הזריקות, קזינס פנימה לפלויד, פלויד איזה גבוה הוא מתרומם, גרשון בצד אחד, ארצי בצד השני, בלקשיר עם החסימה, פלויד חופשי לגמרי מתחת לסל, איזו ירידה רשלנית להגנה של הרצליה.